קורה חברים? פה האדם בעוד סרטון חדש, ובסרטון של היום אנחנו נשחק במיינקראפט בעולם החדש. יאללה, אני שם טיימר 14 דקות, יאללה. מז'מז'מים. אורן, שנספר לו? מה? שנספר לתומר? לא. טוב, אני מתחיל. אדם, חכי לתומר. מה קורה, מיסטר איירון בן? זה לא נותן לי לפרט. כי אתה לא על 1.22. תומר, אתה תומר, אתה על 1.22. תבדוק אם הוא בטח... בדיוק. תצלם לי, תומר. אדם, בוא למקום ההתחלתי. אני בא... שמעו. אני אתחיל בלי שהם ידעו. אוקיי, אני בא. אבל אתה יודע אם אפשר לעשות באפליקציה הזאת קאטים? קאטים באפליקציה הזאת. קאטים. כן. לעצור את זה כאילו באמצע. טוב, חברים שלי, אני אעשה קאט ואחזור אליכם אחר כך. טוב, אז חברים, אני התקדמתי קצת, אני אראה לכם מה עסקתי. יש לי כזה, זה, קסדה וזה, ו5 ברזל. חבר שלי, אורן. כן, עסקתי את האיירון גולם, והוא הביא לי 5 ברזל. שמת טיימר אדם? טיימר? כן, אבל... טיימר? למה? אני זה שאני צריך לומר לכם מתי עברה רבע שעה. שכחתי לשים טיימר וכבר התחלתי את זה. אז מקסימום כל כמה זמן כאילו תחשוב כזה... טוב, אז חברים, אני ואורן נצא למיינינג ואז נסיים את הפרק הראשון. רגע אדם, אני צריך אוכל. לרדת למיינינג. נו. אדם, זה שלי. אוקיי. אז טוב חברים, אני ואורן נרד למיינינג ונחזור אליכם. טוב, זה היה מיינינג ממש גרוע, אז אנחנו יוצאים, גם הוויליג' הזה נורא גרוע. חוץ מצאתי פה לפיז, כאילו אבל ממש קצת, זה לא כזה שווה. טוב, ביי. רגע, אני מפעיל סרטון, זה קשה. נפעיל סרטון. אני הולך, לא יודע מה איתכם. אוקיי, אני עומד להתחיל. תומר, תיכנס. 3, 2, 1, התחלתי. טוב, אז לכו קדימה פשוט. טוב, אני אחזור לכם שאני השגתי את משהו. אוקיי, חברים, בזמן שלא צילמתי, מצאתי פורטל שבור, ותראו איזה דברים. יש לי את זה, כלל התלמוד. יש לי אבל אבטיח מנצנץ, שזה מטורף אבטיח מנצנץ, אתם יודעים? תגיד, אורן, איפה אתה? תומר, שלום, תומר. אורן, יש לי פמפקין. התקרבתי. וואי, כבר זה קירב אותי. זה טוב, זה כבר... אני לוקח מלא אוכל. כולם ללכת לישון. אין לי מיטה. דבר ראשון. אז לך לאיזה בית. לכו לבית. אבל אורן, איפה אתם? אנחנו בווילג' אדם. אתה יכול בבקשה לבוא לכיווני? אני לא יודע איפה אתה. אני יכול... פשוט תלך לאיפה שהיינו כאילו. בקדימה, אני שם. אני בדרך שם. נו. מי לא ישן? אז לך בווילג'. אז לך לבתים אחרים. איפה אתה? בוא נחפור להם בצ'אט. חברים שלי, אני חופר להם בצ'אט. אתם לוזרים, ואני כותב... מה, למה? אדם, אני ארוג אותך. למה? אתה ניתקת אותי או משהו? מה לא? אז למה כתב לי שגיאת חיבור? רגע, מה? אבל נכנסתי.
יאללה, תשנו כבר. לך לישון. אבל אין לי מיטה לישון ואני לא מספקת מיטה. נו, אז לך לבית. יואו. אני עכשיו הולך לדבר, אוקיי? לא, פאק זומבי, נו באמת, עד שמצאתי מקום לך טוב. לישון. אני לא יכול ללכת לישון אגב, כי יש פה מפלצות. יאללה, כלב! טוב, יש לך כלב, יאללה, תרוג את הסקלטון. לא, אתם ישנים. רגע. אני לא יכול, יש לי סביבת מפלצות, אני צריך להרוג מפלצות. אז תכתוב למטה, אדם. נראה לך. טוב. אני מתקרב לכפר לבינתיים. סתם, אני הלכתי לישון. נו, תשנו כבר. אני אעשה... אז... נכון, אני חושב רגע כדי לברוח ממפלצות. או, אני הולך לישון. תלכו לישון. אני לא מפלצת. אוקיי, אני מת בטוח. יש כאן להקת זומבים. מי שלא הולך לישון זה יצא מהשרת או משהו. אין לי סתם שום בגאון. אבל אתה יכול ללכת ואז זה ילך לישון. צא מהשרת מקסימום, ואז אני נאמר לך מתי לחזור. לכו לישון. אוקיי. אני לבינתיים מוציא אורחים. היי וליה. תומר, אני ישן... שיצא מהשרת. שנייה, אני מחפש את המיטה שלי באינבנטורי, יש לי אינבנטורי מלא. טוב, תומר, אני ישן לידך. אוקיי, יצאתי את אני אגיד לך מתי להצטרף, יאללה, אתה יכול להצטרף. יאללה, לקחת לי את המיטה, תומר. הנה, זה הייתה המיטה שלי, אבל בסדר. טוב, לא צריך, יש מלא מיטות בכפר. יש כאן כמו מספיצות למרות שבוקר. אוקיי, מי בא איתי למפת תוצר למרות שהוא לא יקבל? לא אני, כי אני לא אקבל. מה? עוד שנייה. טוב, אני אדע איך לחזור לכפר, אז תישארו בינתיים בכפר או משהו, סבבה? שלי, הכורים שלו שלי. הכורים שלו שלי. או שתלכו לאנשהו, אבל תדעו איך לחזור. תומר, תביא לי את הכורים שלו. אוקיי, פליז, פליז, פליז. כמה? 2? מעולה. יאללה, אני רוצה קשת. אני רוצה קשת לבינתיים. יאללה. מישהו נראה לי שאני רואה. אני רואה את תומר. נראה לי אני הולך לכיוון ההפוך. אז מה? אני לא הולך לכיוון ההפוך. וואו, עומד להיות פה מפת אוצר. אחלה, עומד להיות פה אוצר. אני חייב לצלם את זה. רגע. אני מפעיל. אין פה כלום בווילג' המאפן הזה. זה כיף שקריסמס אני... טוב, אבל הוא נשרף, לא אכפת. זה קריפר! רוץ! טוב, אז אני מצאתי מפת אוצר. אז טוב, חברים, אני אחזור לכם שבניתי את הבית שלי. טוב, חברים, אז... חבר שלי מצא מפת אוצר והיה שם בול של דיימונד ובלה בלה בלה, והוא הכין פיקקס וחצב, הלך לזה, חצב וזה. בקיצור, אנחנו בנדר. אני לוקח... כן, אני יודע איך לחזור. אני פשוט לוקח לי מלא בלוקים. אני יודע איך למות. מי יחשבתי? אתה רק נרצחת על ידי זומבי. כמה כאלה יש לי? 62, אוקיי, אני אקח סטאק בדיוק. אוקיי, יצאתי מהנדר, חברים. טוב, אז חברים שלי, אני אראה לכם איך אני מתקדם. כמובן, זה המקום המאפן שלנו. אני רוצה נדר רק. אני רוצה הרבה נדר רק. שלומי, חשבתי שחבר, חשבתי שהלילה הוא לא כזה יותר. אחי, ידעתי שאתה אכזבה, ביום שלא נתת לי להעתיק מהכתבה. שלומי, אתה יודע שיש לי פרוסת אבטיח מנצנצת, זה ממש טוב. אתה לא יכול אבל לאכול את זה. אני יכול להכין את זה מתי שאני רוצה, אדם. יש לי מספיק גולד.
אבל אי אפשר לאכול את זה, במה זה תורם? זה לשיקולים אני חושב. אורן, תגיד, אם אתה גבר, אוקיי? אם אתה תמצא לי את האכול הזה שנותן לך אוויר במים אבל לא מוריד אותך, אני אחזיר לך את 3 איירון. פאק, אין פה קריפר בדשא. איפה? איך? לא זוכר. אתה לא יודע איך לחזור? אוי, מה אתה דיבר? תומר, אתה לא יודע איך לחזור? לא. מה נראה לך אתה אמור לעשות? למות. לא הכי אינדרמן, יש פה מלא אינדרמנים. אני מפחד, אני לא רוצה. אני ממליץ לכם לברוח, כאילו. שמעו. אני לא הכי יודע איך. פאק, יש לי זומבי בבית שעוד לא מוכן. לא, אני יודע איך. נו, תמות כבר, יא זומבי. אוי לא. טוב, אז חברים, אני אחזור אליכם כשסיימתי עם הרצפה של הנדרה. אז טוב חברים, זה היה הפרק של היום, מקווה שנהנתם מהסרטון, אז תוכלו לשים לייק לסרטון, סאב לערוץ ולהפעיל פעמון לעוד תכנים כאלה. אז יאללה ביי!